בשלב מסוים, אחרי שחצינו את התעלה, תחת הפגזות וכל אומר, אם האמונה שלי היא לא נכונה, היא כפירה, אני רוצה להיות הראשון שיהרג. אבל אם הוא כן בן אלוהים, אז אתם תראו בעיניים שלכם. שמי אריה בר דוד, אני בן 73 ונשוי, 4 ילדים, 12 נכדים. אני יליד ירושלים. בזמנו היינו המשפחה היחידה בארץ של יהודים שמאמינים שישוע הוא היה המשיח לאור התנ"ך. כל החיים שלנו היה במסגרת המשפחה. כל ערב למדנו תנ"ך. אבא שלי היה מלמד תנ"ך. והיינו מבלים איזה שעה כל ערב. כך שגדלנו עם הידע של תנ"ך בעברית, ואני יכול להגיד, גדלתי עם תנ"ך כשפת אם שלי. זה הדבר רגיל כילדים, שהוא זורקים עלינו אבנים. היית יוצא לרחוב, טרח מטר של אבנים מכל כיוון. לא היה לנו חלונות בבית, מעולם, לא היה זכוכית. תשים זכוכית, היא תישבר תוך דקות. ואתה גודל בצורה כזאת, ואתה גם גודל בצורה כזאת שאתה שומע כל ערב בשיעור התנ"ך את הדרך שישוע התייחס לאנשים. הוא אומר להם, ותסלח להם. הם לא יודעים מה הם עושים. ואני חושב שזה חלחל מאוד חזק. גם לי וגם לאחים שלי. לא היה לי אף פעם אנטי לאותם דתיים, או לאותם אולטרה חרדים, כן? נטורי קרתא, ניסו להרוג את אבא שלי. שרפו לו את האוטו וממש באו להרוג אותו. אבל לא היה דבר כזה לנטור להם איבה. אני שירתתי בתקופה לא קלה, באמת עברתי מלחמת 6 הימים כבר כצנחן. כמובן יום כיפור זה החוויה הכי מכוננת, אני חושב, להרבה שעברו את זה. אני לחמתי כל הדרך, הייתי עם החטיבה עם האוגדה של אריאל שרון, חצינו את התעלה ונענו צפון על כיוון ישמעאליה. היה לי חבורה של דתיים אצלי בקבוצה, שהם כל הזמן היו נגדי. הם לא סבלו את מה שהיה, כן? שאני מכריז על האמונה שלי. ואני בשלב מסוים, אחרי שחצינו את התעלה, תחת הפגזות וכל אומר, אם האמונה שלי היא לא נכונה, היא כפירה, אני רוצה להיות הראשון שיהרג במחלקה שלנו. אבל אם הוא כן בן אלוהים, אז אתם תראו בעיניים שלכם. לקחתי פיקוד, ניהלתי קרב קשה של כמה שעות, ממש מול כוח מצרי, וגמרנו עם זה הרבה פצועים, הרבה הרוגים, עמוק בתוך שטח מצרים. ובשלב הזה ניתנה הפקודה הסופית של אריאל שרון לחזור אחורה לנקודה שבה היינו עם כניסת הפסקת האש. היה שם איזה גנרל גבוה, הוא פנה אליי, אמר לי, אתה אחראי להביא אותנו חזרה, כי הייתי סייר, נווט. ואני אומר לו, אין לי מושג איפה אנחנו, אבל שים לב, אני אביא אתכם, אני אביא אותנו, אבל כל פקודה שאני אומר, אתם מבצעים. אני אומר לכם, רוצו, אתם רצים, אני אומר לכם, רוצו, אחור רצים. תקפצו הם אלה תוך בורות, לא יודע מה, אתם עושים. הוא אומר לי, כן, כן, נעשה. ואיך שאנחנו מתחילים לנוע, אני רואה אור. אור, פשוט אור. לא שלטתי בעצמי יותר. ואותו אור פוקד עליי. קפוץ ימינה, ואני חושב, קפוץ ימינה. אנחנו קופצים לאיזה בור של 4x4, פגז 120 מילימטר, נופל בבור השכן שלנו. לא פוגע בנו. בור, פשוט בור אחד מאיתנו. אנחנו רצים אחורנית, וטרח לפנינו. ארטילריה מצרית. אמרתי להם דבר אחד, האור פקד. פשוט פקד עליי. אני יכול לדבר הרבה על האור הזה כי הוא מופיע בתנ"ך. זה מדהים מה שכתוב שם. מלאך אדוני שהיה לפני מחנה ישראל, עבר ועמד מאחוריהם. וגם הענן עמד מאחוריהם. הענן עשה חושך למצרים, והמלאך אדוני עשה אור לבני ישראל. עכשיו, מי ששאל אותי אז, אמרתי לו, זה האור של ישוע. זה האור של מלאך אדוני. אני חוויתי את זה. בשבילי, משפט שאסור לשאול, זה משפט דרייפוס, ולכן לא יעזור שום דבר. האמת תצא לאור, וכל מי שנכנס לעומק של האמת, מבין שלא היה שם בכלל משפט. הוציאו אותו להורג, כי הוא הפריע לכל השכבות של המנהיגות, גם היהודית וגם הרומית. כך שאני מאמין בישוע שהוא היה המשיח, מאמין שהוא אמת, הוא אמר, שהוא באמת בא להביא את מלכות אלוהים לעולם הזה,
בכל ה-74 שנים אני חווה את זה, ואני רק יכול לאחל ליותר אנשים לפתוח את הברית חדשה, להעיז ולפתוח, ללמוד מה אלוהים אומר. לא מה הרבי הזה אומר, או אפילו לא מה אבא שלי אומר.